יש נשמות מיוחדות שנולדות דווקא בתקופה שלנו. תמיד זה היה, אבל זה היה פחות, היום במינון גדול מאוד. עם קליפות עצומות של אבן מסביב נשמתם. הרי יש גלגולים, כל גלגול בדור ודור מוריד את הנשמות שעדיין לא תוקנו. הנשמות שכבר תוקנו עולות למעלה ואין, זה נוצר תיקון, גמרו את כל הגלגולים שלהם, עלו למעלה. הדור הבא מקבל נשמות הרבה יותר, בקושי גדול הרבה יותר. הגלגול הזה הוא הרבה יותר מעובה, הרבה יותר גס, הרבה יותר עטוף בכוחות עצומים שמושכים אותם החוצה. הדור הזה שהוא לפני משיח צדקנו בעזרת השם בקרוב בימינו, הוא דור שלא היה כזה בכל תולדות עם ישראל, קושי עצום ונורא. בגלל שהנשמות האלה עטופות בכזאת מין אבן נורא ואיומה, הם גדלו בתור ילדים, תוך מערכת שהמערכת הכי תובענית בעולם. שום מערכת בעולם מגיעה לקרסולי המערכת החינוכית היהודית. מה אתה מדבר, מה אתה חושב, מה אתה אוכל, לאן אתה מסתכל, מה בזבזת את הזמן, לאן הלכת, איפה היית, איך אתה מתלבש, איך... המערכת התובענית ביותר בעולם, הכי תובענית, כולה להשם, מסירות נפש מוחלטת להשם. הם גדלים בתוך מערכת כזאת, בתוך הנשמה שלהם הם קדושי עליון, אבל הם לא מצליחים להתחבר, יש אבן, יש קליפה על הנשמה הזאת, הם לא מתחברים עם הקדושה, הם לא מתחברים, אז הם עושים, הם ילדים קטנים, 4, 5, 6, 7, אז הם עושים מה שכולם עושים, אבל הם בכלל לא מחוברים, זה משהו חיצוני לגמרי. הוא מגיע לגיל 11, 12, 13, 14, 15, הוא קולט את הפער בין האני הבסיסי שלו, הגויים קורא לזה נפש לנפש, ממש אבן שתיהו כזה, אבן בוחן, הפנימיות הכי עמוקה של הנשמה. האני הזה לא מתחבר, הוא לא יכול להתחבר, כי יש עליו אבן, הוא לא מצליח. ואז, כשמגיע גיל, שבו הוא מתחיל לעמוד על דעתו, אצל אחד יכול להיות בגיל 13, אחד בגיל 10, אחד בגיל 15, 16, 17, לא משנה. הוא חייב למצוא לעצמו איזשהו בסיס לקיום האישי שלו לפני הדת. קודם כל לקבל אישור על האני שלו לפני שהוא דתי. אני, קודם כל, אני מרגיש. אני הזה. האני התאווני, האני הכעסני, האני הזה שהוא, שאם יש אני כזה, אז האני הזה יכול לקבל עליו את אני השם. אני חוזר למשפט הזה. שיש אני בסיסי, בנוי, עם תאוות, עם יצרו, עם הכל, אבל יש שם מישהו שעומד ואומר אני. ומכיר בעובדה שיש לו גוף, שהוא מקור היצר, שיש לו נשמה, שכל, שהוא מקור אלוקי. הוא מבין שהוא במאבק, הוא נכשל אלף פעמים, אבל הוא מבין שהוא נמצא פה באיזשהו תהליך של מלחמה. אז אפשר לדבר איתו, אפשר לתבוע גם אותו. שמאל דוחה, אבל מעדינות רבה וימין מקרבת. איך להדריך אותו? אבל שהילד לא מסוגל בכלל, לא יכול כלום. אז כל מילה דתית, כל מילה דתית, היא בשבילו עוד מכה על הראש. כי הוא מזהה את המערכת החיצונית הדתית עם האויב הכי גדול שלו. זה בשבילו אינקוויזיציה. הוא היה צריך לשחק את המשחק הזה, המסגרת החיצונית הזאת, והוא לא היה שם. הוא לא התחבר באופן אישי איתה עם המסגרת הזאת, הוא לא התחבר. אז הוא גדל בתוך אינקוויזיציה המסגרתית האיומה. אומר הזוהר הקדוש, שיש סלע, שהסלע הזה סוגר על הלב, ובפנימיות הסלע הזה יש בת מלך, השכינה הקדושה. ואי אפשר להגיע אל הפנימיות הזאת, אל בת מלך בתוך הסלע הזה, אלא בפיוסה, באהבה, בפיוסה. אנחנו עשינו את זה עם הילדים שלנו, בנס גמור מן השמיים, הקדוש ברוך הוא פתאום הוריד לי את האסימון, אולי אשתי עדיין לפני זה, אבל אני לא. היה מלחמות עולם פה. ברוך השם, ברוך בילדים חזקים, אני מכיר את האבא שלהם. הם
היו מלחמות עולם בבית, עשינו את כל הטעויות האפשריות בעולם. מלחמות, אני אומר, אני מסתכל עליהם היום, אני יודע שאם לא הקדוש ברוך הוא היה מציל אותי, הם כולם היום בחוץ. לא הייתי נותן להם צ'אנס. הייתי כופה עליהם את המסגרת הדתית, הם לא עמדו בה. הם לא, ילד אחד שלנו, צדיק יסוד עולם, בואו תראו אותו, כבר הקים משפחה לתפארת בישראל, לא יכול היה לקום בבוקר. אני רוצה לגלות סוד לאבא הנכבד הזה. עוד היום יש לו בעיה לקום בבוקר. מלחמת עולם יש לו. זה עמוק עמוק בנפש. הוא צדיק, הוא הכל. זה עמוק עמוק בנפש. וכל אחד אחד עם הסיפור שלו. ועד שהם לא מתבגרים באופן נפשי, עד שהם לא קולטים שיש כאן אני, והם מבינים שאני הזה הוא לא קיים על מלחמה נגד השומר, הוא חייב להיות קיים על לאכול ענבים. בני דודינו אומרים, אתה בא, אתה רוצה לאכול ענבים או אתה רוצה לריב עם השומר? הם בשלב זה חייבים לריב עם השומר, הם חייבים לריב נגד הדתיות, נגד כל... הוא בכוונה ילך עם ג'ינס, הוא בכוונה ישים עגיל, הוא בכוונה יסתפר, כי יש לי נכדים במצב הזה. צדיקים יסוד עולם. הם חלק אינטגרלי של המשפחה לחלוטין. אחד, יש לו נעליים של צ'לסי, מכנסיים טוטנהאם, חולצה מנצ'סטר יונייטד ותספורת של מסי. וצדיק, הוא צדיק יסוד עולם. אתה צריך לראות את העיניים שלו. הוא מדי פעם מגיע הנה. ואני מתחיל, אני לומד איתו, לומד איתו דברים קשים, דברים עמוקים מאוד. ככה, כן סבא, כן, סבא, סבא, אני אוהב אותך. הוא מתמלא באור, הוא יוצא, על הספסל ברחוב, וואלה משה, כיף, וואלה. הם חזרו לאורנגוטנגים. אוצר המילים נהיה, וואלה, איך, לא, כן, גם לא כן, גם אין כוח להגיד כן, כן, וואלה. זהו. והוא בא הנה, והוא מתמלא אור. אז נו, אז אתה רואה את האמת? לא יכול. סבלנות אין קץ. בכלל זה לא נוגע לנו כמה זמן זה ייקח. בורא עולם הביא לנו את הנשמות האלה. בספר הזה שכתבתי, שנקרא אבות על בנים, אני מבקש להשיג אותו, אפשר להגיע, תגיד למענה, לארגון מענה דן טיומקין. והרב גיסין, עופר גיסין, ודרכם אפשר להתקרב, להגיע ולקבל את החוברת הזאת, שקראת אבות על בנים, ששם זה תמצית, תיקון, כתבתי במוטו של החוברת הזאת, לילדים, אני מקדיש את הספר הזה לילדים, שזיכו אותנו בתיקון הגדול בחיינו. אני מחרדי-י-י-י, נהייתי מי שמשתדל לעבוד את השם. לא לעבוד את החרדיות, ולא את השכנים, ולא את מה שאומרים, ולא את המסגרת, ולא את הממסד. ודאי אסור לצאת מהמסגרת, ואל תפרוש מן הציבור, זה הגנה גדולה, נכון מאוד. אבל שאתה צריך להציל נפש מישראל, ותחשוב מה היה קורה עם הבן הזה שלך, לא היה שלך, אלא בן של השכן, איך היית מדרג אליו, באיזה אהבה, באיזה רחמים, איך היית מדרג עם האבא שלו. זאת אומרת, תבין אותו, הוא נשמה קדושה, תן לו זמן, תן לו סולנות. מה פוגע בנו? זה הילדים שלנו. לי בבית, לי בסדר, והוא נגדי, הוא לא נגדך. וזה גם לא אשמת ההורים. זה לא אשמת ההורים. יצחק ורבקה לא אשמים שולד להם איסו. זה לא אשמת ההורים, רבותיי. זה תפקיד, תפקיד שלנו לטפל בנשמות האלה. ואם אנחנו נרד מכל עניין דתי ביחס, בכל עניין דתי נרד, ואנחנו ניתן להם אהבה ונגיד להם סליחה, ככה אני אמרתי לבנים שלי. טעיתי, אני מבקש סליחה. הפסקתי להתפלל שבורא יחזיר אותם בתשובה. ביקש בורא יחזיר אותי בתשובה. שאני ארד מהעץ, שיפתח לי את הלב, להתקשר עם אותה נקודה פנימית בליבם, ואהבת לרעך כמוך. איך אהבת לרעך כמוך? כל אחד, ואת הבן שלי לא? הבן שלי כי הוא עושה לי פתאום. מה, רעך כל אחד. אחד שיורק בית כנסת, ובאמצע תפילת 18. וואלה. תשתוק, למה אתה מפריע באמצע? לא, אותו, אותו. וזה שדוחף, וזה שלא יודע, וזה כמוך. למה? כי יש לך נשמה פנימית, עמוקה, עמוקה, זה השכינה.
ושכנתי בתוכם, וגם אצלו יש נשמה כזאת. לפעמים הנשמה הזאת אצלו עטופה בהרבה סלעים, בהרבה אבנים. אתה מצווה לעבור את כל הקליפות ולהגיע למרכז נשמתו. אתה חייב להתחבר את המשכן לנשמה, וכך אותו דבר, אני אהיה לך קודמים, אלא בן שלך אתה חייב לפני זאת. אמרתי בתמצות גדול, אי אפשר לסכם את הכל ברבע שעה, אבל אני אומר עוד הפעם, אם יש הורים, אני לא מדבר עכשיו על סוציו-אקונומיות, ולא על שלום בייטים, ולא על מצבים, יש סתם כל מיני משפחות וכל מיני מצבים שהילדים גם כן, כסרח עודף למצב הכללי בבית, הם גם כן נמצאים בכל מיני מצבים לא טובים. אני מדבר על משפחות, הכל לכאורה בסדר, מה פה לכאורה? אף אחד לא בסדר גמור, אבל משתדלים לפעול, משפחות בנויות, משפחות שהילדים הולכים בדרך השם, ויש נער או נערה או אחד או שניים שהם פתאום כאילו לגמרי חורגים, לא קמים בבוקר, לא מתפעלים. ילד אחד שלנו לא קם בבוקר, לא קם בצהריים, לא קם בערב, הוא קם בלילה. ויוצא והסתובב כל הלילה כולו, בלי כיפה, בלי מצוות, בלי שום דבר, כלום. היום אני מברך את עצמי ומאחל לעצמי שאני אזכה להתפלל כמו שהוא מתפלל. שמעתם? כלום, לגמרי בחוץ, וזכינו, אצלו ירד לנו, לי ירד הסימון, שיניתי את כל הלילה, בעצם כבר לפני זה, עם בנים עוד קודמים, ושיניתי את כל היחס. והילד הזה גדל כאן, לקח הרבה זמן, הרבה זמן. בואו תראו עכשיו את המשפחה שהוא הקים, בואו תראו את אשתו הצנועה אווירת השמיים, בואו תראו אותו מתפלל. ומקיים את המצוות, מדקדק במצוות, ובעל השקפה הכי נכונה, עמוקה ויסודית בעבודת השם. אז לכן לא אמרתי לכם את הדברים האלה כדרשות. אמרתי את הדברים האלה כניסיון אישי שעברנו על גופנו עם כמה וכמה מבנינו. אז הנה הגיעו החברותות, אז אנחנו מסיימים, אמרתי את העיקר, נא לפנות לארגון מענה, עבדן טיומקין ואופר גיסין, ודרכו אפשר יהיה להגיע לקבל את החוברת הזאת, לקרוא אותה בעיון, היא קצרה מאוד, מבוססת כולה על התורה, ואם תקבלו את החוברת ירצו להתקשר, אז דרך מענה אפשר להתקשר ולקבל הדרכה פחות או יותר בכיוון שכבר ראה כמה צריכות נא להתקשר, ובעזרת השם נענה כולנו מהקודש ברוך הוא ונזכה בשביל תקיעו בקרוב אמן ואמן. תודה רבה.